מי שעומד מולך, בין השאר, זה אתה. אתה עומד בינך לבין הגן עדן שלך. ומי זה אתה? אתה זה אותו אני. שני אני. אני שרואה פוטנציאל, רואה מה אני יכול להשיג. כל הזמן אני רואה אותו, כל הזמן אני חולם עליו. כל הזמן אני מסתכל בגוגל תמונות, כל הזמן אני רואה ביוטיוב אנשים כאלה. כל הזמן אני רואה אותו, זה אני, זה החולם, זה הילד הקטן. ומצד שני, אתה אני, והאגו. זה שמת על הבקבוק מים שלו, על המחות. זה שכל כך מאוהב בקרית שלו. זה שכל כך מאוהב במיטה שלו. בחברים הלוזרים שלו, לא מקדמים אותו לשום מקום, אבל מאוהב כאן. מאוהב בבקתה המסריחה והקטנה, בדירה הקטנה. מאוהב בכל מה שיש לו, וכל כך מפחד לאבד את זה, שכשהאני האמיתי שלו, הפוטנציאל, הרצון, הילד, בא לצאת החוצה, הוא עומד ואומר לו, רגע, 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 רגע. תראה איזה קרית נוחה יש לך פה, סידרת יפה. למה שתעשור את זה? תראה איזה... הרגנתי לך פה אנשים שיהיו איתך. שמתי לך ברירת מחדל. למה שתעזוב את כל זה? למה שתסכן? אתה זה האויב היחידי שלך, כי אתה מונע מעצמך לצאת החוצה ולהשיג משהו חדש, כי אתה כל כך מאוהב בישן שלך. ועד שלא תהיה מסוגל להסתכל על הישן ולהגיד, כל זה, זה המונית שלקחה אותי מהבית, לשדה תעופה. תעזרה לי המונית, תודה רבה מונית יקרה שעזרתי להגיע לשדה תעופה, אני נותן לך. תודה רבה, עזר. אבל אם אני רוצה לטוס לארצות הברית, אני לא יכול להשתמש במונית, אני לא יכול להשתמש באותה מיטה, אני לא יכול להשתמש באותם הרגלים, אני לא יכול להשתמש באותם מחשבות, אני לא יכול להשתמש באותם פעולות, אני לא יכול לראות אותו דבר, אני לא יכול לדבר אותו דבר, אני לא יכול להסתובב עם אותם אנשים, אני חייב לקחת כלי אחר כדי לטוס לארצות הברית. איזה מטוס. וכולכם אוהבים במונית המסריחה שלקחה אותך מפה לפה 20 דקות. והקטע הוא שהמונית זה מהיר, מה 20 דקות, 20 דקות זה תעופה, ככה מהיר. אבל מטוס יש לכם כמה שעות לארצות הברית? 10, 13, 14 שעות, 17 שעות לפעמים? זה אומר ש-17 שעות עם המטוס באי נוחות, במלחמה, עם עצמכם. להשיג טעות, להשפיל את עצמם, להצטרפל, להצטרפל במלחמה, באש, נמצאים באש, במלחמה, מלחמה, מנסים להדוף את כל הפחדים, את כל הספקות, וההורים עדיין מדברים פה מאחורה איפשהו, ואתם נלחמים בענק, ולוחים את הרוקטקה, ומסורבים, ובום, מפספסים, שיט, ואיך להתעשר. וזה יקרה, שזה יקרה, כשאתם תעמדו ככה מול הענק, כשאתם תהיו מוכנים לעזור את המונים, לקחת את המטוס ולהמריא למענה. ולהיות במטוס 10 שעות, מפחד, המטוס זה הענק, זה ההתמודדות מול האגו שרוצה לחזור אחורה, מול האני שמאוהב בכלום שיש לי. והוא יפגוש אתכם כל החיים, גם אם אתם תגיעו ל-10,000 בחודש, 20,000 בחודש, ב-20 יום הוא יגיד לכם מה רע 20,000. רוב האנשים מכוונים נמוך, מגיעים נמוך, האגו אומר להם מספיק 20,000, מה רע? אז עכשיו לא היה לך 20,000, עכשיו היה לך 20,000, תגיד תודה, עצמת אותי. ואז מה הם מפסיקים לעשות? הם מפסיקים לעשות את כל מה שהם עשו כדי להגיע ל-20,000. הגעתי לגוף חטוף, יש לי זוגיות, עכשיו אני יכול לשים... עכשיו אני יכול לא לאכול, כי יש לי כבר גוף. ואז אני מפסיק. כדי להשתתף בסדנה הבאה של חיים כהן, לחץ על הלינק ליד הסרטון ושריין לעצמך מקום עכשיו.